ספגטי ברוטב בולונז עם ירקות ועוף, ספגטי טעים וקל הכנה, בתיאבון. חיממתי מחבת, אני שמה פנימה שני כפות של שמן קנולה. בצל אחד שחתכתי ככה לקוביות עם הסוכה, תוסיפו בזהירות. מוסיפים לבצל גזר אחד חתוך לקוביות ומתגנים כ-5 דקות בערבוב. לאחר כ-5 דקות של טיגון אני מוסיפה 2 עגבניות חתוכות, קופסה אחת של עגבניות חתוכות דק 400 גרם, רסק עגבניות כף פגישה. אני עכשיו אמלא חצי קופסה של מים את הקופסה הזאת הריקה ואני אוסיף כחצי קופסת מים. זהו, אני פפריקה מתוקה, כפית קדושה, עוד טיפה פפריקה חריפה, רבע כפית לפי הטעם. אתם יכולים גם להוסיף שן שום במהלך הטיגון עם הבצל, פלפל שחור קצת, מלח, כפית או לפי הטעם. זהו, אני בושל את זה משהו כמו 5 דקות. אם חסרים נוזלים אז להוסיף עוד קצת. מוסיפה גם סוכר, משהו כפית לאיזון טעמים. קצצתי גם סלרי, כרפס, 3 ענפים אני מוסיפה. מי שזה לא אוהב את הטבלין הזה שלא יוסיף, אני חושבת שזה מוסיף טעם טוב. ולבסוף חזה עוף, חצי קילו או בקר או דו מה שאתם רוצים, תוסיפו. אני מערבבת שהבשר מתפורר ונוצרים חלקים קטנים כאלה, ואני ממשיכה לבשל את זה משהו כמו עוד 3-4 דקות, לטעום שיש מספיק טעמים טובים של טיבול. זהו, עכשיו אני אתן לזה משהו כמו 3-4 דקות של בישול הבשר, לראות שהוא מתבשל היטב. רוטב הבולוניז לפסטה מוכן, אני יכולה לפזר קצת פטרוזיליה קצוצה, ניתן גם לשים קצת עלי בזיליקום, וזהו, להגיש עם פסטה, טעים וכמובן בריא, בתיאבון. רוטב בולונז לפסטה, רוטב בקלי קלות, תוסיפו פסטה מבושלת ויש לכם רוטב טעים, בריא וקל הכנה, בתיאבון.